בכבוד. אחי ורעי היקרים, ברשותכם, ברשות הרב רוני היקר, מזכה הרבים, ידידנו אהובנו, רבי רוני רפאל. כן, יורם הזמין לנו קפה מקודם. שואל אותי כמה קפה כמה סוכר, אמרתי לו, מה קורה איתך כל שבוע מחדש אתה שואל? אתה יודע כמה קפה כמה סוכר, עוד אתה שואל אותי. הזכיר לי סיפור, מאותו אחד שהיה לו חנות לבעלי חיים שם ליד עזה שם. היה לו תוכי מדבר, וכל פעם עוברת שם איזה ערבייה. חבר'ה, לא לפרסם את זה, זה תוכי ככה, זה לא אני. אז רגע, לא לצלם. עוברת שם איזה ערבייה, התוכי יוצא עליה. מלוכלכת, כל מיני כללות, שמנה ודיבורים, כל פעם מגעילה. הערבייה התרכזה עליו, נכנסה לבעל החנות. תודה רבה. הלו, התוכי שלך מדבר לא יפה. סגור סיפור, מה קורה פה? כל יום מחדש. הרב, רגע, אנחנו בצילומים עכשיו. באמצע התוכי. בבקשה. באמצע התוכי. כן. כבר יפנו תזכה אותנו? קורא, בעל החנות הולך לתוכי. יוסי, זה פעם אחרונה שלך. למחרת עוד פעם עוברת הערבייה, התוכי יוצא עליה, מלוכלכת, מגעילה, ערבייה אחת. יוסי, מה אמרנו? הערבייה לא התאפקה, הזמין למשטרה. שמע עוד פעם אחת תוכי שלך מלכלך עליה, זה בני דודים שלנו, זה משלנו אלה. מה ככה מדברים? יוסי, זה פעם אחרונה. ברור. בעל החנות אומר לתוכי, טוב. יוסי, זה פעם אחרונה שלך. פעם באנו לך את הראש. טוב, התוכי שומע ככה. שמע תוכי ככה, חבר'ה למחרת הוא רואה את הערבייה מרחוק. גברת! היא ישר הוציאה את הפלאפון שלה להזמין משטרה. אומרת לו, מה? מה? את יודעת מה? הבנת, יודעת מה? ברוך אתה, תחנך שקונה בדברו. אמן. חבר'ה, זה ימים של ספירת העומר. תשמע, חכה שנייה. ימים של ספירת העומר. ימים של בן אדם לחברו. אמרו רבותינו, כל מי שמלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. יש לו תרצח בסכין, ויש לו תרצח בדיבור. כמה צריך לדעת, הימים האלה לתקן בהם כל יום, ראיתי כתוב בחסידות, כל יום מתקן 8 ימים בשנה. כל יום 49 יום מתקן 8 ימים בשנה. ככה ראיתי ספרי החסידות. כמה גדולה מעלה של הימים הללו, 49 יום. 7 שבועות, כמו אישה שסופרת 7 נקיים, ככה 7 שבועות. וזה בקבלה גם כן. כל הספרות שאנחנו מתקנים בהם, תסתכלו שם למטה, כתוב לכם, חסד שבחסד, אחר כך גבורה שבחסד. כל שבוע מתקן ספירה אחת מ7 ספירות, בתוך 10 ספירות. כמה אדם צריך לעבוד על עצמו, לתקן את עצמו, לשפר את עצמו, לשפץ את עצמו. זה בדיוק גם כן הפרשה שלנו. החרמות שני בני אהרון, אומרת הפרשה ייקח 2 שעירים, ושניהם שווים במראה, בקומה, בדמים. כלומר, יכול להיות 2 אנשים, שניהם שווים במראה, שווים בקומה, שווים בדמים, אבל מה אחד ככה ואחד ככה. אחד לעזל ואחד לעשן. מה זה תלוי? תלוי ברצון של האדם לשפר את עצמו, לעבוד על עצמו, לבנות את עצמו. כמו שהרב עמית, שבוע שעבר הייתי פה, הרב עמית דיבר על זה. הגדולה שבאדם, מה זה, הוא דיבר על יהיה אשר יהיה, מה זה יהיה אשר יהיה? האם האדם מחליט להשתנות, אני אהיה אחרת? אני אשתנה? אני לא אהיה אותו אחד שהיה עד היום? זה הנקודה של עבודת השם של כל האדם, של כל החיים. היינו פה. זה נקודה של עבודת השם של החיים של כל האדם. כל אדם שהוא בסרט נע כל החיים שלו. הוא קם לבוקר, מתפלל. הוא הולך לזה לעבודה. אחר כך הוא בא לבית כנסת עוד הפעם. אבל מה, הוא לא מחליט לשנות את עצמו. הוא שומע שיעור תורה פעם בנחה לערבית. 20 שנה לא השתנה. אומר הרמב"ן, הגדולה של האדם, הרמב"ן, אבי משה בר נחמני, לפני 700 שנה היה גדולי הראשונים, היה גדול הראשונים אחרי הרמב"ם. הוא אומר, הגדולה של האדם, כאשר תקום מן הספר, תחפש באשר למדת אם יש דבר שתוכל לקיים. קודם כל, כל יום. כאשר תקום מן הספר, תחפש באשר למדת אם יש דבר אשר תוכל לקיימו, וכאן הגדולה שלנו. לשנות. חזק וברוך. טוב, תראי.